כשהם צמודים ליריבה בשיפולי הפלייאוף התחתון, ינסו טל בנים ושחקניו לשוב ולנצח לאחר שלושה משחקים רצופים ולהתרחק צעד נוסף בכיוון החלק הגבוה יותר של הטבלה, כשהיום מתן אמבר יתפוס את מקומו בשער של מחמוד קנדיל המוצב. ברעננה חווים תקופה נהדרת ומנחם קורצקי רוצה להוביל את הקבוצה לניצחון חוץ ראשון בסכנין אחרי למעלה משנתיים ולציין ניצחון שלישי ברציפות מה שלא קרה מתחילת 2015. הכדור הזה עכשיו מגיע שם לקליבת, מכניס מצוין את תומר סוויסה שקובע, הכדור בעמוד והנה ארביטמן 1-0 הפועל רעננה, דקה 12, שלומי ארביטמן כל כך, כל כך רצה את השער הזה, ובעזרת סוויסה, הקורה של אמבר, יש גם חיוך גדול על פניו של שלומי ארביטמן. אתה ג'אבר? עד לאבידור? למה אבידור לא המשיך? ושלומי אזולאי בועט גבוה בהזדמנות הטובה ביותר של בני סכנינו, השנייה הטובה. הנה הכדור הזה שמגיע, והצלה גדולה, וזה כמעט השני, ארביטמן כמעט משלים צמד, אבל אמבר מספק את ההצלה של המשחק. שלומי אזולאי הוא מסוכן. יש שם נפילה ויש כדור עוד של 11 מטרים, וזאת עבירה. אתה יודע, עידו לוי עמד, הוא פשוט חסם שם את הדרך. מוגרבי עם הריצה, ועם האחת-אחת של סכנין בדקה ה-53. שמונה שערים העונה, יש גם שמונה בישולים לפירס מוגרבי. הנה הגבה על המרכז, זה מסוכן. שם משם הגיע לכדור. עוד נגירה אחת, וזה הולך פנימה. ותרשמו, מוחמד עלי קמרה בדקה ה-60, קובע 2-0. הפועל רעננה, שער שלישי של הבלם בין ה-20 והקומה של הפועל רעננה. כדור מצוין. וזו יכולה להיות ההזדמנות. גול גדול אם זה נכנס. והנה ה-2-2, לא! אתה רואה את התנועה הפנימה של שלומי אזולאי, הוא עשה את הדבר הנכון, אבל לא מספיק מדויק. זה מגיע לאמבולה, מחזיר את זה, נבדל אין, ויש שם את ה-3-1! שים לב לשער השני במשחק של שלומי ארביטמן שכובש בדקה ה-82. אם מקודם הוא מחת דמעה של אושר, כאן יהיו לו דמעות של שמחה. הפועל רעננה לראשונה מאז ינואר ופברואר 2015 מנצחת שלושה משחקים ברצף בליגת העל. היום שלומי ארביטמן מציין 100 שערי ליגה עם צמד חמד במשחק הזה. ניצחון חשוב מורלית להפועל רעננה, ניצחון משמעותי למנחם קורצקי. סכנין לעומת זאת, ארבעה משחקים ללא ניצחון.